ירושלים הייתה רק ירושלים של שכונות. לא שאלו מאיזה רחוב אתה, אלא מאיזה שכונה אתה. לפי השכונה קבעו מי אתה ומה אתה. עכשיו אני גרתי, היו שואלים אותי ככה, תראו מי היה שואל אותי. אינטליגנטים, היו תומר מקור ברוך. עמך, אתה יודע, מחנה יהודה. הגענו לרחוב יוסף בן מתתיהו, בין מחנה יהודה לבין מקור ברוך. זה היה הילדות שלנו בירושלים. כאמור, למדנו בכותב, ובין היתר היום יעשה לי דבר נורא, ממש, אחת מכם, הסבא שלה, היה מורה שלנו היחידי אשכנזי בכותב בבית ספר מזרחי. היחידי. היינו לומדים ככה בכותב, כאמור אמרתי את זה, אני לא יודע, מגיל 6, 5, 6, עד גיל 12, כולם בכיתה אחת. ככה גדלנו בירושלים. לימים למדתי, עברתי ללמוד בישיבה. בשנים 36-39 היה מסוכן ללכת לעיר העתיקה. לא הלכו, ואז את ישיבת תורת יוסף, הישיבה שבה למדתי, הייתה בשכונת הבוכרים. למדתי בישיבה, ב-39-40 כבר אפשר היה לעבור לעיר העתיקה, וישיבת תורת יוסף בעיר העתיקה הייתה. יום יום, אבא עליו השלום היה לוקח אותנו ממחנה יהודה, עד דרך רחוב יפו, עד שער יפו, משם דרך הבזאר לעיר העתיקה, לרובע היהודי, ושם היינו בישיבה. זה היה כל יום. ככה נמשכו החיים שלנו בירושלים, למדתי בישיבה. בגיל 10-11, אבי עליו השלום לקח אותנו לחברון. כי היו אז אפשר, עוד אפשר היה, בעד 36 גרו יהודים בחברון, מ-36 כבר יהודים לא גרו בחברון. אבל היה נדמה לי איזו משפחה יהודית אחת, שהיה לו איזה מפעל של גבינה, יהודי אחד היה שגר, היה לו מפעל בחברון, והיה גר בחברון, בשבת היה חוזר בירושלים. כל פנים, זה עברנו לחברון, ואבי עליו השלום לקח אותנו, הביא אותנו פה ישיבת חברון. כאמור רוב התלמידי רוגרד הנשחתים היו מישיבת חברון. אני נכנסתי לישיבה, ילד בן 10, פותח, רואה תלמודים על השולחנות, עוד אפשר היה לשאול, 10 שנים אחרי הטבח. תלמודים היו על השולחנות. אני פותח תלמוד ואני רואה, היה פתוח תלמוד, כתמים כהים, ממש כתמים כהים, של דם של תלמידי ישיבה ששעטו אותם על הגמרות שלהם. אני הייתי תלמיד ישיבה, אמרתי, אותי על הגמרא לא ישחטו, אני אלחם. ואכן, לחמתי בכל ימי חיי. ולחמתי מאז היותי ילד בן 14, הייתי חבר בארגון ההגנה, בהתחלה הייתי חבר בלחי, הייתי חבר תנועת ברית החשמונאים. זאת הייתה תנועה דתית שפלשה מביתר, והיו בהתחלה בלחי. אחר כך, כשעברו, ברית החשמונאים עברה למזרחי, העבירו אותנו להגנה. הייתי חבר בארגון ההגנה, נאסרתי על ידי הבריטים באשמת החזקת, תפסו אותי עם גרוזים, הפצו גרוזים, תפסו אותי, היה אשמה שלי ככה, העמדתי למשפט צבאי, האשימו אותי שאני הפצתי חומר בלרשותו של מושל מחוז ירושלים ובהשתייכות לארגון הצבאי הלאומי. על זה קיבלתי 3 חודשים מאסר בפיקוח וזה. על כל פנים, זה היה המלחמה שלי. אני מגיע לאותו יום 29 לנובמבר 1947. ביום הזה באום מחליטים על הקמת מדינה יהודית, ואנחנו בירושלים יוצאים לריקודים, לשירים, היה עוצר, והבריטים אפשרו לנו לילדים לטפס על המשוריינים של הבריטים. וככה עברנו את אותו 29 לנובמבר. למחרת, ההרוגים הראשונים היו 3 יהודים בדרך מנתניה, מבית ליד לנתניה.
וככה מתחילים המלחמה בירושלים מתחילה אותי, אני כבר די גדול, ילד בן 16 וחצי, ואני בא ומעבירים אותנו מהקדנה לחיש ירושלים. חיש ירושלים זה היה בהגנה, בארגון ההגנה היו שלוש יחידות. היה הקדנה, גדודי הנוער, החיש, חיל השדה והפלמ"ח, פלוגות המחט. אלה היו שלושה. והאצ"ל היה אחרי, ביחידת סדר גודל, אחרי ההגנה, והלח"י יחסית הייתה יותר קטנה. ואלה היו המחתרות בירושלים. אחי זיכרונו לברכה היה אחד מהמפקדים של האצ"ל במלחמת השחרור בירושלים, והוא נפצע בשייח' ג'ראח בעין, איבד את העין שלו. הוא נפצע, הסיפור שלו ממש מזעזע, העין שלו נשפכה לו החוץ על היד, והוא הלך עם היד, עם העין על היד, לרופא אומר לו, דוקטור, תחזיר לי את העין. ראה אותו כמעט התעלם. כל פנים, הוא היה המשיך בירושלים. אני הייתי כאמור בהגנה, עבדנו לחיש, עשינו, לחמנו בירושלים בכל סיבוב, כל השכונות, ויצאנו לסדום. לקחו אותנו לסדום, התאמנו, עבדנו אימונים. רוב הפלוגה שהייתה, אחר כך עבדנו אימונים בסדום, חזרנו לירושלים, ובאותו 20 יום, ה-27 למרץ 1948, זה היום הגדול שלי. כאמור הייתי בפלוגה, אני בא, אמרו לנו, חבר'ה, הולכים לשלוח אתכם לגוש עציון. מפקד הגדוד שלנו, שהיה שלוש פלוגות, אנחנו היינו פלוגה ב', גדוד מחמש, היה ישור אנשי. זה היה יהודי, משהו, תשמעו את הסיפור שלו. עשו לנו נשק פרידה באולם בצלאל בירושלים. ואז הוא בא ונושא נאום כזה קצר. עד היום זה מהדהד לי באוזניים. בחורים, אתם יוצאים למקום שממנו לא תחזרו עד ליום הניצחון, ורבים מכם ייתכן ולא יחזרו בכלל. אני מאחל לכם הצלחה. ככה אלה היו המילים של אותו מפקד גדוד ישור אנשי, כאמור עד היום זה מהדהד לי באוזניים. אז זה ליל שבת, ה-27 למרץ, יום ליל שבת, אני מבקש מהמ"פ שלי רשות ללכת להיפרד מההורים. אומר לי לניאדו, אתה רוצה להיפרד מההורים או אתה רוצה לברוח? אמרתי לו, לא, אני הולך להיפרד מההורים. ואני אבא הביתה בערך 12 וחצי בלילה, אני נכנס, טועם קצת מרחמים, ואוכל משהו וזה, אומרים, מה באת הביתה? אחי אומר לי, מה באת? אמרתי לו, לא. אומר לי, יעקב, אני יודע לאן שהם שולחים אותך. אל תלך, אתה ילד, אל תלך. תבוא לאצ"ל, אני אסדר לך משהו אצלי, אל תלך. אמרתי, אני התחלתי עם הפלוגה הזו, אני הולך איתה עד הסוף. וככה, אני כאן, ואומר לאבא עליו השלום. אני אומר לו, אבא, אני הולך למלחמה. ואני לא יודע אם אני אחזור או לא אחזור. אם חס וחלילה יקרה לי משהו ולא אחזור, אל תצערו עליי הרבה, תתנחמו באחיי היותר קטנים. דמעות זולגות מעיניו ומעיניי. אומר לי אבא, באלה המילים, לך בני, לך בני, והשם יהיה איתך ואתה תחזור. שני דברים אני מבקש ממך. דבר אחד, לעולם, באיזה מצב שלא יהיה, אל תשכח שאתה יהודי ותישאר יהודי. ודבר שני, סגולה. אם תרגיש עצמך במצב מסוכן, תקרא קריאת שמע ותאמר וידוי, וזה סגולה להתנצלות, ואם לא, תלך זך ונפלים וישר לברכה, לך בני והשם איתך. ככה בדמעות שלנו אנחנו יודעים, אני יורד, חוזר חזרה לפלוגה, ולמחרת בבוקר, יום שבת, בשש בבוקר, שש, שבע בבוקר, אנחנו יוצאים מהשיירה, שלאחר מכן נקראה שיירת נבי דניאל, פלוגה ב' של גדוד מחמש. בפלוגה הזו, רוב הלוחמים היו בני עדות המזרח. זאת אחת הנקודות שגם כן לדעתי לא מזכירים את חלקם של בני עדות המזרח במלחמות ישראל. רובם, והיה לנו שיר המנון ששרו אותו. השיר היה כך: אלפי שנים אכלנו פיתות ושתינו בפינג'נים, עד שבאו השחרטוקים בן גוריונים ויצמנים.
והם אומרים כי פלסטינה להם היא שייכת, והם רוצים וכי אנחנו למדבר ללכת. בחיית אל-מופתי, בחיית אל-מופתי שלא יחיה, כי פלסטינה לנו תהיה, ולא תהיה פה סוציאליזציה. זה היה השיר של הפלוגה. ככה יצאנו באותו יום שבת בשיירה הגדולה מירושלים לגוש עציון. אחר כך, זה לא אחכה, זה עוצר הציבור, אחר כך, אבל הייתה. על כל פנים, חזרנו, יצאנו באותה שיירה, פלוגה בית של דוד נכבש, הגענו לגוש עציון, והחלפנו שם את פלוגה של סטודנטים שחזרה על הזה לירושלים. ואנחנו, אני הייתי בפלוגה הזו, והיינו שם, בין היתר, היינו פלוגה, הגוש עציון היה ארבעה יישובים, ומסביב ליישובים היו משלטים. כפר עציון, משואות יצחק, עין צורים, שלושתם של הפועל המזרחי, ורבדים של השומר הצעיר. והיו משלטים, בין המשלטים היה משלט של המנזר הרוסי. לי יצא בחלקי לשבת גם במנזר הרוסי. וגרנו במנזר, גרנו בכנסייה. אני ישנתי בכנסייה, תלמיד ישיבה, יושן בכנסייה, בלילה חוץ מפותכם אני צריך לשירותים, אני מעיר חייל, בחייך, בחייך, בוא איתי, אני מפחד מהפסלים של ישו ומריה. איזה צבא החייל, פחד מישו ומריה. על כל פנים, ככה חיינו במנזר, מפקד מחלקם, מפקד המחל מנזר, היה יהודי בשם צבי בן יוסף, אחד הלוחמים הגדולים, משורר, אומן, אדם גדול מאוד, הוא חיבר את יש לי כנרת, חיבר שירים גדולים, הוא היה מהמלם שלו. בין היתר, הוא היה במנזר, היה מפקד שלי במנזר, הוא חיבר את השיר האחרון שלו, חיבר את השיר האחרון שלו במנזר. המילים שלו ככה, אני הולך צפון, ומתפתל בין ודי ומדרון, מסע יחיד מובטח לירושלים עם דרישת שלום מגוש עציון. בית ההסתדרות מטבח, פועלים עם מי דלך. קפה מרקוס טור טעם, שם אחזה בזיבין רם. לחוב יבו בן יהוד, שם אני אחזה את רוד. סינמה עדן בית אל אור, עד כשום אחזור. אחזור לגוש בלג, את טיולי לנצח לא אשכח. כעת אקפיד יפה על אזמותים, המבצע שלי הוא אל תירצח. זה היה המחרי השיר שלו, ונספר את הקרבות, הקרב, עד שתדעו מה היה, איזה כוח היה לנו בגוש עציון. בגוש עציון לא היה לנו כוח. ביום אחד, ברביעי למאי, הירדנים תקפו וכבשו את המנזר. כבשו את המנזר, ואני הייתי רץ אישי של מפקד הפלוגה, שפלוגו קראו לה אברשה תמיר, ואומר לי, למיידו, לך לעמדת המרגמה, ותגיד להם שיחסו באש את המנזר הרוסי. הערבים כבשו אותו. אני בא לעמדה של המרגמה, הייתה לנו מרגמה אחת, 81 מילימטר. מכונת ירייה אחת הייתה, ששוורצלאוזר, שהייתה מכונת ירייה גרמנית במלחמת העולם הראשונה, ולא ירתה צרורות, רק ירתה בודדת. זה כל הנשק שהיה לנו. כמה מקראי ברן, זה כל הנשק שהיה. אז הוא אומר לי, תחזור למ"פ, תשאל אותו. יש לנו 5 פצצות, כמה לירות? 3 או 2? אז אני חוזר לאברשה ואני אומר לו, הם שואלים כמה לירות. על כל פנים, אני לא זכרתי, ולאחר מכן, לא מזמן, לפני כ-4 שנים, אני שואל את אברשה, אתה זוכר את זה? הוא אומר, כן. אמרתי לו, כמה אמרת לירות? 3 או 2? הוא אומר, לא זוכר. על כל פנים, זה היה מה שהיה בגוש עציון. וכאן לחמנו, ואני אספר על הקרב האחרון, שזה היה ביום רביעי, יום רביעי, לא זוכר, ב-11 למאי, יום רביעי 11 למאי. יום רביעי, בלילה, כל היום לחמנו, אני הייתי בכפר עציון, לחמנו כל היום, בלילה, בחושך, אני נפצעתי בכתף מרסיס, והחבר שלי, אני יושב ככה ב-12 בלילה, יושבים בחצר בחוץ, ואומר לי, יעקב, מעבירים את הפצועים למשואות יצחק, בוא נלך איתם. אמרתי, עזוב, נמות פה, ובמשואות יצחק, עזוב, אין לי כוח. והוא הלך.
איזה דקה ישבתי ככה בחושך לבד, וכנראה זה גורל, או זאת החלטה, זה הגורל ככה נקבע לי, קמתי והלכתי. בזכות הקימה הזו שקמתי והלכתי, היום 69. 69 או 68 שנים אחרי זה אני יושב ומספר לכם את הסיפור. כי בכפר עציון הערבים כבשו את הכפר, ואחר כך הם ירו בלוחמים שלנו אחרי שהם נפנעו והרימו ידיים. לא יצא אף אחד בחיים, כמעט לא נשאר בכפר עציון חוץ מאחד או שניים, בחורה אחת ועוד שניים. אלה כולם שיצאו בנס לכפר עציון. ליל שבת ביום שישי אחר הצהריים בתל אביב מכריזים על הקמת מדינת ישראל, ואנחנו יושבים במצבות יצחק ומחכים שיבואו הירדנים לקהליון הערבי שיבוא לקחת אותנו לשבי. 10 בלילה באים הליגיון, אנחנו עולים אחרוני השבויים מגוש עציון, מעלים אותנו על שערה של משאיות ומביאים אותנו לבית לחם. סליחה, מביאים אותנו לחברון, למשטרת חברון. זה היה בלילה, זה היה ליל שבת, בתל אביב הכריזו על הקמת המדינה, אנחנו לא שמענו, לא ידענו, לא כלום. הרבה זמן אחרי זה עד שידענו את זה. על כל פנים, חברון, יום שבת, ליל שבת, ישנו בחוץ במשטרה פה, ובבוקר מסביב המונים אספסוף, כתופיות, צועקים אללהו אכבר, אללהו אכבר, אדבחו ליהוד. זאת הסיסמה שהייתה, מאז שהייתי ילד אני זוכר אותה, בכל ההפגנות של הערבים, אדבחו ליהוד, ישחטו את היהודים, זאת הייתה הסימה. עד היום זה נמשך. על כל פנים, אנחנו יושבים ואני שומע את שייח' ג'עברי, ראש עיריית חברון, נושא נאום סדנה, ואני מבין טוב ערבית, והוא אומר, אלה שרצחו בקיר יסין וזה, אמרתי, יעקב, הוריך בתרפת ניצלו, אתה בתשח גומר את החיים. וזהו, חשבתי שאנחנו נגמור. ואז לפתע, מהצד כאן קפטן של הליגיון, קפטן חיקמת בית, אומר, שקט, אלה שבויים, אלה מסרו את החיים שלהם בידיים שלנו. אני התחייבתי בפני המלך עבדאללה ששערה נשער אותם לא תיפול ארצה. ועכשיו צאו החוצה. ואז כולם התחילים לצעוק, היי, היי, היי. ואז לפתע הוא נותן פקודה בערבית, יא ג'נודית להום ברא. חיילים תוציא אותם החוצה. כיתה של ליגיונרים עם רובים מקודנים, לוחפים ודוקרים, מוציאים את כל הספסוף מהחברה. וכך היה לנו נס חברון של תשח. ישבנו במשטרת חברון שלושה שבועות. ואחרי שלושה שבועות לקחו אותנו מחברון לעבר הירדן. יצאנו מחברון בשש בבוקר, הגענו לעבר הירדן בגבול בין סוריה, עיראק וירדן, שם היה מחנה השבויים במקום שנקרא אום ג'מאל. אנחנו מגיעים בלילה, מכניסים אותנו לאוהלים, מכניסים, סופרים, אוקיי, יושבים. בבוקר אנחנו קמים, ואני מסתכל, מסתובב, אני אומר, חכם מרדכי, חכם מרדכי הרביעי, הוא המורה שלי בישיבה, אבל חכם מרדכי, מה אתה עושה פה? הוא אומר לי, מה אתה עושה פה? רק להביא אותם לשני. ואותכם, גם אותנו הביאו לשני. עכשיו, בעיר העתיקה, זאת הייתה מלחמה נוראית. כל פנים, שהליגיון אחרי שבוע או עשרה ימים שלחם, כבשו את העיר העתיקה. מפקד הליגיון אומר, כל החיילים שיעמדו פה בצד, יצאו החוצה. יצאו אולי איזה 18 לוחמים. הוא אומר, מה? אנחנו נגד 8,000 רק נלחמנו כל הזמן? כל העשרה ימים האלה נגד לכם? הוא אומר, אוקיי, תסתדרו בשלשות. סדרו אותם בשלשות. ספר איזה 400 איש בשלשות, ואמר, אלה הולכים לשבי. יתר השלשות הולכים חזרה לירושלים, ירושלים המערבי. בין השבויים האלה היה יהודי בן 80 וילד בן 10. זה לקחו, כי הם היו בשלשות האלה, הם הסתדרו. זה היה, אלה היו השבויים. והיהודי הזה, הזקן, היה יהודי בן 80 רבו שיצחו. היה בוכה כל הזמן. היה אומר, בחיים שלי לא יצאתי מחובות העיר העתיקה, אפילו לא מהשערים.
עכשיו בערוב ימיי לוקחים אותי לחוץ אל הארץ לגלות. אמר רבו שיצחוק, זה לא חוץ אל הארץ, זה עבר הירדן, כאן היו הרובני הגדי וחצי שבט המנשה, זה ארץ ישראל. הוא בשלו. על כל פנים, בהתחלה היו איתנו גם בנות, נשכו בגוש עציון, ולא אחרי שלושה שבועות שחררו את הבנות, ואנחנו נשארנו שם. שם גרו, אולי שיר רק ייתן לכם מה איך היו החיים שלנו. והשיר אומר כך, אלפי השנים עפו טסו בנחת, הזדקנה החברה יקדים, לרב זלמן צמחה הקרחת, לדן הורביץ שלושה נכדים. יום אחד בא אל סבא הנכד, ויבקש בתפסו על ברכיו, שיצזבן מפעל למולדת שהיה עוד צעיר בשובה. אוי נכדי, אל תשאל מה עשיתי, התגרד הזקן בענה, אוי שבוי מלחמה אז הייתי של צבא העברי הגנה. לחזית גוש עציון לי הלכתי, שם שמרתי ימים ולילות, ולבסוף לי נמאס ונכנעתי, ובשבי בחרתי להיות. בנובה לארצו של עבדאללה, למדבר הנקרא ומשמל, ושובינו אמרו כבוד ירבצו, אינשאללה, שש שנים בזעה ועמל. שם ישבו בתיקי נהריים, שהזרימו חשמל לכפרים, שם יזבו מגיני ירושלים, ולבסוף יצפו הגזרים. נהננו מיחס גבוה, לטיפות באפנה ערבית, וחייל שיעיז בלנגוע, הוא נשלח להרד בחזית. חדשות כל פרנס שם השמיע, ממאה מקורות הושמען, הלגיון כבר לחיפה הגיע, הצבא העברי בעמן. מכתבים מהארץ הגיעו, הביאם המושא קורבזיה, הם אלינו אינשאללה יגיעו, כשנצא מהשבי הזה. אוי נכדי, לשוני כבר נחרת, לך שחק עם אחיך יצחק, תשחקו בצבא המחתרת, אך שבוי, אל תהיה במשחק. זה נתן לנו זאת אומרת החיים שלנו, איך היו החיים במחנה השמונה. אז אומרים לי אז, לא ידעו לך, בדרך כלל אז נתנו סעד לאלה ששירתו בצבא, כי אני כתלמיד ישיבה לא הייתי צריך לשרת בצבא, כי תלמידי ישיבה בן גוריון שחרר אותם. כל פנים, זה אני חוזר מהשבי ויושב, מנסה לחיות, לעשות משהו, לא מצליח. ואני בעשר, באלף ככה, בשנת, אני הולך, עושה כל מיני דברים, עובד כל מיני, מסתובב בכל מיני מקומות, מתגייס לצבא הקבע, גם שם לא מצליח, חוזר לירושלים, וב-1952 אני מתגייס למשטרת ישראל. ואני שוטר, שוטר בירושלים, ירושלים של אותם ימים, עם הערבים שכבנו בשכונת הבוכרים, בבית וגן, כל המקומות האלה היו, הסתננו, ירושלים הייתה נוראית. אני כלוחם במלחמת השחרור זרקו אותי אחרי איזה כמה חודשיים, שלושה אומרים לי, תשמע, לניאדו היה מישהו צריך לצאת כי במאחר במשטרת ישראל הייתה לוחמת במסתננים אז שלחו לוחמים ללמוד בקורס קצינים בצהל אז אומר לי, לניאדו, מישהו היה צריך לצאת לקורס קצינים לא רציתי, לא יכול אתה מוכן לצאת? אמרתי יוצאת, הלכתי, עבדתי קורס קצינים בצהל. הייתי שוטר בקורס קצינים בצהל. גמרתי את הקורס, קיבלתי דרגה מרק סגן משנה, ואני בא עם בגדים של שוטר, פשוט שוטר. שמתי את הסגן משנה על הדרגות של המשטרה. אבל נורדתי, חזרתי, התחלתי בירושלים, הייתי במשטרה בירושלים, פיקדתי על מחלקה, וזה, לחמנו בירושלים. לימים מחליטים על הקמת משמר הגבול,
ואני נמנה בין המייסדים של משמר הגבול. כי הייתי כבר מפקד מחלקה במשטרה וזה, הייתי מהמייסדים של משמר הגבול. סלחנתי במשמר הגבול, יצאתי, הייתי, קפתי קורסים, עבדתי זה, ב-1953, שואלים אותי, אומרים לי, אתה מוזמן לרעיון במוסד. מוסד. אני בא למוסד, מדברים איתי, אתה מוכן לבוא למוסד? אני אומר, כן, מוכן, למה לא? אומר, טוב, בסדר, אני עובר למוסד. ובמוסד אני מתאמן, זה היה בדיוק אחרי התקופה של אלי כהן שנתפס. אני אמרו לי לשבת בטלוויזיה הסורית לראות איך, מה אומר, מה אמר אלי כהן. הקיצר, חזרנו, אז גמרנו, היינו בקורס שלושה. ואז הכיסוי היו בונים אותו לפי ארץ המוצא. למשל, אם אתה יהודי עיראקי, אז הוא אומר, כן, אני נולדתי בעיראק, אבל חייתי בסוריה. אתה יהודי סוריה, סוריה, כן, אני נולדתי בסוריה, אבל חייתי במצרים. אז ככה היו שניים, אחד מצרי, אחד עיראקי, ואני אומרים, מה אתה? אני אומר לו, אני נולדתי בירושלים. הוא אומר, אז אתה נגיד לך כינוי שאתה פלסטיני. אני פלסטיני, פלסטיני, אני מסתובב בגרמניה, שולחים אותי לגרמניה, מסתובב, אני אומר, אני פלסטיני. פלסטיני, לך, אף אחד לא רוצה לדבר. לא רוצה לדבר איתך, אמרו, אתם בוגדים. שנו את הפלסטינים שנאת בבי. כל העיראקים, הסורים, המצרים, שנו אותם שנאת בבי. עד שיום אחד, אני הולך ונפגש עם איזה אחד, מדבר איתו, אומר לי, תגיד לי, אתה סורי? אני אומר לו, כן. אומר לי, אתה מחלב? אני אומר לו, כן. אומר, ההיגוי שלך מעיד, מסגיר אותך שאתה סורי. מחלב. ואז אני אומר לממונים שאני מחזיף את הכינוי שלי, אני לא פלסטיני, אני סורי, נולדתי בחלב, לא רציתי לשרת בצבא הסורי, ברחתי ללבנון, ועכשיו אני אזרח לבנוני. וככה הייתי אזרח לבנוני, פספורט לבנוני, וככה הסתובבתי באירופה. הסתובבתי באירופה, הייתי בגבול הסורי-טורקי. ובגבול הזה עכשיו יהודי, אני שמרתי מסורת. וכיהודי שומר מסורת כמוסלמי, זה דבר נוראי. הייתי מעשן שתי קופסאות סיגריות ליום. שבת לא הייתי נוגע. יום שבת אחד, אני עומד עם אחד, והוא אומר לי, וג'י, מה יש לך אתה לא מעשן? מה קרה? אמרתי, תשמע, אני גמרתי את הסיגריות שלי, ואני לא יכול להחליף סיגריות. אם אין את הסיגריות שלי, אני משתעל, לא יכול. הוא אומר לי, קח, הנה סיגריה שלך. לקח את הסיגריה, שמתי בפה, לא הדלקתי, נתתי לו שהוא ידליק, ובמקום לשאוף לריאות, התיישבתי החוצה, אחרי, בדרך כלל הייתי מעשן את הסיגריה עד הסוף, זרקתי את זה. זה היה בסיגריות של שבת. בפסח יצא לי להיות בבית האישה והילדים היו באנקרה, ואני ישבתי איתם ליל הסדר, למחרת ליל הסדר ישרוחה, היום שני של פגזת, יום טוב שני של גלויות, אני חוזר לסוריה, לגבול הסורי. ואני הייתי עולה על הרכבת שהייתה נוסעת מחלב לאיסטנבול, וברכבת הייתי בודק מי נוסע, מי עם מי ומה, ואז לפי זה הייתי עולה עליהם על מי. בין היתר, עליתי על אחד שהוא היה קולונל בצבא הסורי, והוא סיפר לי את הנוראות של העלווים, מה שהם עשו. נוראות, נורא והיום. סיפר דברים נוראים. עכשיו, כאמור בפסח, אני ירדתי שלושה ימים, לא נגעתי באוכל. אכלתי רק חסו ואשקוליות. חסה ואשקוליות שלושה ימים. עכשיו, עליתי לרכבת, ושם כשנכנס איתם לרכבת, הם לא קונים אוכל במזנון. כל אחד מביא אוכל מהבית. למה? בוא, מוג'י, יושב, תאכל איתם. אמרתי, תשמעו, אני אתמול הייתי אצל הטורקים האלה, האכילו אותי איזה דג מסריח, ואני לא יכול לגוע באוכל, לא יכול בשום דבר. וטוב, זה אתה לא יכול. זה כעך, כעק, זה אמא שלי אבטח. לקחתי את הכעך ביד, ריסקתי, ואהבתי את זה החוצה. זה היה הדברים. בין היתר, אסור היה לנו לבוא מגע עם יהודים. אני בא,
يومين انا بقى عمد لحد ما نقدر على الحال هو من يدير بالك هذا مو بتعمل انا يوم ما بنفش يعني ابي بيري من عني فين راك لو يا اخون اكيد اصبتي كمتي بلاتي كذا عبارة بتكفى شل موساد انا حوزر من موساد يوسف بارد سنة ומשמר הגבול שולחים אותי לאתיופיה לתקופה של 3 שנים. אני בא לאתיופיה, משרת באתיופיה, ובזמנו של הקיסר אתיופיה היילה סלאסי, ואני משרת שם, ולוחם שם ככה, ויוצא איתם למלחמת לקרבות, לזה עשיתי הרבה דברים. באתי לחופשת מולדת, אני אומר לאבא על אבא שלום, אבא, אתה יודע עם מי נפגשתי? הוא אומר לי, מי בני? אומרת לו, קיסר אתיופיה היילה סלאסי. אומרים לי, ברכת מלך, בירכת אותו? אמרתי לו, לא. אומרים לי, אין לך הזדמנות, תברך אותו, זאת מצווה שלא מזמנת לכל אדם. כל פנים, יצא לי ככה, אחרי השירות של 3 שנים שם, יצא לי, והם הודיעו לי שעומדים לתת לי מדליה מהקיסר. מביאים אותי לארמון, ונכניס לארמון, והקיסר אומר לי, אני רוצה להודות לך על כל מה שעשית בשביל עמי, ארצי וזה. אני אומר לו, אדוני הקיסר, אני יהודי שומר מסורת. ותן למסורת שלי, שלנו, כשהיהודי רואה פני קיסר, צריך לברך אותו ברכה מיוחדת. אני מבקש את רשותך לברך אותו. ואני פליס פליס בבקשה. אני מברך אותו, ברוך אתה השם אלוקינו מעולם עולם, שחלק מכבודו לבשר ודם, מתרגם לו את זה לאנגלית, והוא מחבק אותי, וכולם משתקים. הקיסר מחבק את המייג'ר הישראלי. וככה חזרתי מאתיופיה. עזרתי מאתיופיה לארץ, עשיתי כל מיני תפקידים במשטרה, הייתי הרבה, במשטרה הייתי הרבה, בין היתר עבדתי לצהל, הייתי מושל צבאי של רפיח, ואני ברפיח לא הייתי חיילים. אני הכרתי טוב טוב את המנטליות של הערבים, וזאת בעיה לדעתי שהמנהיגות שלנו לא מכירה את המנטליות. מנטליות לא יכולה להשתנות. חייתי איתם, דיברתי את השפה שלהם, לא הייתי חיילים. היו לי משתפי פעולה, אני ידעתי אצל הבדואים, שהיו מה נעשה בחדרי המיטות שלהם. על כל פנים ככה עשיתי. בין היתר, הייתי נציג צה"ל במפקדה הישראלית המצרית המשותפת בסיני. אני הייתי במשטרה, התפקד מרחב שלמה. ומאבו רודס, שארם א-שייח, באבו רודס, היינו מפיקים את שדות הנפט הגדולים ביותר למדינת ישראל. 6 מיליון טון דלק היינו מוציאים מאבו רודס. זה דלק שאנחנו מצאנו לשדות הנפט באבו רודס. אמרתי, לעולם לא יחזירו את שארם א-שייח ואבו רודס. אני הייתי הקצין שהחזיר את אבו רודס ושארם א-שייח למצרים, אישי. זה כתוב. על כל פנים, ישבתי שם, וזה הייתי עם המצרים. יום אחד היינו באום הזה. ועדה כשאנחנו היו 3 קצינים, היה קולונל שבדי, קולונל מצרי ואני סגן אלוף ישראל. ואנחנו מדברים אנגלית, יום אחד נשבר לי, ואני אומר לקולונל המצרי, listen, why you have broken our tour? Let us speak in our mother language. אומר לי, תתקלם ערבי? תתקלם ערבי? תתקלם ערבי? תתקלם. וככה הכפרנו, וזה מה זה? היה, האומניק היה מתעצבן, הוא אומר לו, what is it, what is it? התעצבן המצרי, אמר לו, ליבאס, בטווים על שבר תגנוב פה, ליבאס. ככה, וזה מה שאני אומר, חשוב, לדעת מנטליות. יצא לי, בין היתר, כל התפקידים האלה, התפקיד האחרון שיצא לי לעשות, ב-1990, הייתי ראש עיריית עזה. היה ממשל צבאי בעזה, ואני הייתי ראש עיר. הייתי ראש עיר, וישבתי, אמרו לי, סגן המושל אומר לי, למיאטו, זה לא הערבים שהם צריכים בזמן גרפיה, עכשיו זה אחרים, יש מנטליות אלה, יולמים פרעו, ומה שמו, דברים אחרים, הכל, דמוקרטיה, טוב, אני בא, יושב, אוסף את כל ראשי המועצות, ראשי העירייה, ראשי המחלקות, ואני אומר, תגידו, יש בעיה בעירייה? העירייה כל חודש היא בגרעון של 2 מיליון שקל, 2 מיליון לירות. מה קורה? אף אחד לא דיבר, אמרתי, אוקיי, רבותיי, אני את הדמוקרטיה משאיר בארז, ואני עובר לשיטות שלי. כאן חזרתי, עשבתי אחד-אחד.
אני לוקח ראש מחלקה, אומר, מה הבעיות אצלך? אומר, אצלי הכל בסדר, אבל אצל ההוא, זה. אחד השמיס את הזיני בצורה נוראית. הגענו למצב כזה, וזה ממש נוראי. אני בא, יושבים ככה, 25 מעובדי העירייה, יושבים בבית סוהר, הם מקבלים משכורת. אני מסתכל על הרשימה של העובדים, לפי החוק המצרי, בגיל 50 צריך לצאת לפנסיה. אני מסתכל על הרשימה אחת, כתוב השם שלו, יליד 1900. הוא רואה תחרב בית אבוקם, תשעי. מה עושה? הוא רוצה לעשות היום. כל פעמים שהבאתי את זה לממונים שלי עליי. טוב, זה ככה היה. ואלה ככה, על קצרה, על רגל אחת, במשך, בגלל...